שלום לך. זה אתה? בואי. אתה הבחור מהמשתלה ומהמתיים דולב. מה אני עושה כאן? אני רוצה שתגיד לי איפה אני. כנראה באמת לא מבינה את המצב שלך. במקום הזה, היחיד ששואל את השאלות זה אני. מה אתם רוצים איתנו? מפתיע אותי. הרגע הסברתי לך את הכללים ואת לא מבינה. הייתי בטוח שאת בחורה חכמה. אז שוב, את לא פה כדי לשאול, את פה כדי לענות. עכשיו את באה איתי בבקשה. אני צריך לעזור אחר לך, זו שאת יכולה לבד.